לא יודע, ראיה, נביאים נחשבת. ואולי אסר וחנוך. בסופו של דבר אלוהים... אולי אליהו בנביא, לא? רק גשמים של טוב. לא אמרתי כלום. ערב טוב לכולכם בעיקרון. אני רוצה קודם כל להציג את התזמורת הנהדרת שיש לנו היום. אז אני אלך לפי סדר הישיבה, שאף אחד לא יעלב. מימין לשמאל, משמאל לימין, לא חושב. יוסי קום. יוסי פייגל מנדולינה. עידה מגר מנדולינה. ומי שאתם מכירים כל הזמן, חנניה, ואני רוצה להודות, ואחר כך קרניה, סליחה, וקרניה, שלא רק מחליפה שקופיות, והביאה את כל הציוד, אז אני מאוד הכנת כל התוכנית. ואני
אני רוצה לציין שלמרות שהתזמורת הזאת מקצועית לעילה ולעילה, כמו שאתם רואים, כולם כאן בהתנדבות. הדלקתי כבר הדלקת כבר לבד? ששרו את שירי שבת. רגע, הצגת את איציק גם? איציק עוד מעט, ואיציק יש לו... הצגה בנפרד, בסדר. צודק, ביחד עם כל האורחים. לא, אני רוצה להזמין אותו במיוחד. ונמצא איתנו אורח מיוחד שילווה אותנו כל הערב, ועכשיו זה באמת לא מליצה מה שאני אומרת, באמת לולי הוא, הערב לא היה אותו ערב, בגלל שאיציק, שתכף אנחנו תכירו אותו, הוא גם זמר, הוא גם חוקר לדינו, הוא גם אוהב לדינו, הוא גם חבר, וגם מבשל, בוריה, גם מבשל. נכון, הנה יוסי. בכל אופן, איציק ילווה את כל הערב בשירי לדינו, ואתם תראו אותו עוד מעט, אז אנחנו מתחילים. איציק רוזי. רגע, עכשיו מתחילים אותו. הרומנסות היפות של הלדינו, שפה שדוברה בארצות הים התיכון, ובעיקר בטורקיה, יוון, בולגריה וצפון מרוקו. הלדינו ספניולית הייתה לשונם של צאצאי מגורשי ספרד שנפוצו לאחר הגירוש, 1492, ושימרו אותה במשך 500 שנים. יסודה של השפה היא הספרדית העתיקה, אך הלשון קלטה גם מרכיבים עבריים, ארמיים, טורקיים ובלקניים. הלדינו נכתבה בעבר באותיות עבריות ובכתב רש"י, אך בהשפעת תהליכי מודרניזציה שהחלו אצל דוברי השפה באמצע המאה ה-19, החל שימוש באלפבית המקומי, בעיקר הלטיני. כתב זה הוא הרווח כיום. בשואה נספו קהילות יהודיות דוברות לדינו בעיקר באזור הבלקנים, ובראשן קהילת העיר סלוניקי, שנקראה ירושלים דה בלקן. כיום יש כ-200,000 דוברי לדינו בעולם, רובם בישראל. אני רוצה לומר שתי מילים על התוכנית. התוכנית כמובן היא על לדינו, אבל היות שלא יכולתי למלא את הכל בלדינו, אז אנחנו נוסף להקשר גם תיכוניים, יוונים וכאלה, שזה יהיו במהלך הערב. נעזור לו בעברית. תחלחותי, איציק, תחלחותי. לא.